God, may there be no end to sea, to sand, waters splash, lightnings flash, the prayer of man. אנו הצנחנים של צבא הגנה לישראל במשלחת ברק השמיים ועל שמי יערות הפרטיזנים תומכים בשם ההתנגדות והגבורה היהודית בשואה בכל רחבי אירופה בעקבות 37 צנחנים וצנחניות היישור היהודי שלחמו בעוז רוח במלחמת העולם השנייה.